ברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו. ספציפית אנחנו בשרשרת של 555 סרנדיפיטי, וכאן אנחנו מדברים על אירועים מקרים בחיים שהשפיעו על אנשים רבים, דרך המתכון למודעות וידע. המתכון לסרנדיפיטי הוא מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן, שמלמדת את פילוסופיית יקום מקביל להרחבת הפוטנציאל האנושי, ואגב, שתינו למדנו אותה. יש לי העונג להכיר לכם את ורד רוזן, שהיא גם מדענית וגם מעצבת פנים, והיא ממזגת בין הרקע האומנותי שלה לבין הרגשת הרמוניה ושלווה בסביבה של הבתים שהיא מעצבת. ורד מתגוררת עם בעלה ומשפחתה בבוסטון בארצות הברית מזה 2 עשורים, והם הגיעו לבוסטון בעקבות תת התמחות של בעלה, שהוא בעצם רופא ילדים. ורד היא מעצבת פנים שנותנת שירותים גם למקומיים וגם לישראלים שעשו רילוקיישן, ובעיקר היא מתמחה בעיצובים הרמוניים שעוד נעסוק בהם. בבקשה ורד, לפני שנתחיל בסיפור המקריות והסרנדיפיטי, בואי תציגי את עצמך. תודה קרן, אני מאוד מתרגשת להיות פה, ותודה לתמרה שנתנה לי את ההזדמנות, וליעל ולך שבחרת לראיין אותי. אז כן, אני נמצאת פה כבר מעל 2 עשורים, יש לי רקע בביולוגיה, מוזיקה, למדתי במקביל, ועסקתי בביולוגיה במחקר, כשהייתי בישראל, וכשהגענו לפה, עשיתי שינוי רדיקלי של הקריירה שלי, ולמעשה אני כבר ב15 שנים האחרונות בונה את העסק שלי לעיצוב פנים, ואני עובדת עם סוגים שונים של אנשים, אני עובדת עם ישראלים ואמריקאים. מה שאני מביאה למקצוע שלי, אני מביאה את כל מה שלמדתי בעצם בחיים שלי, כולל את הצד המוזיקלי, אני מביאה את ההרמוניה מהמוזיקה, את הצד המחשבתי, הקוגניטיבי של מה שלמדתי בחשיבה היותר מסודרת המדעית, ומה שמנחה אותי בעיצוב כשאני עובדת עם אנשים זה הידיעה שהבית שלנו הוא אחד הדברים הכי חשובים, וליצור חלל נעים ומזמין זה דבר נורא חשוב וזה משפיע עלינו ממש ביום יום. עוד דבר שאני רוצה להגיד זה שגם למדתי מתוך הניסיון שלי פה, ואני אספר על זה קצת אחר כך, שבעצם בכל חלל אפשר לעשות שינוי, גם בתקציב יותר נמוך, וזה הכל עניין של יצירתיות ורעיונות שאפשר לבוא איתם, והכוונה של ליצור חלל שהוא פשוט נעים ופונקציונלי, אפשר לעשות את זה בקיצור בכל תקציב. כן, מה עוד? נורא מסקרן אותי בעצם איך המוזיקה מתקשרת לעיצוב, איך את בעצם משתמשת בזה ואיך זה נושק ביחד. אז קודם כל אני חייבת להגיד שאת ההקשר הזה לא עשיתי לבד. אני לאחרונה לקחתי את הקורס של טילמן, יקום מקביל, ותוך כדי ההיכרות שלה איתי ושל הסיפור שלי, היא באה ואמרה לי, ורד, את בעצם מביאה את ההרמוניה של הנגינה שלך לעיצוב שלך. עכשיו, כל הנושא של נגינה, בשבילי הוא קצת לא כל כך ברור איך אני מגיעה מ-A ל-B, אבל בעקבות השיחה עם תמרה, אני ישבתי והתחלתי לפרק את זה לגורמים. למעשה, יש המון הקבלה, כמו היחס בין הבאס לסופרן,
כמו שבכל חלל יש לך חלק כבד למטה, ובדרך כלל בהיר יותר למעלה, יש איזשהו בלנס ביניהם, יש פאטרנס, שחוזרים על עצמם, יש מקצב, צבעוניות של מוזיקה, יש מוזיקה מאוד צבעונית, ואפשר לראות את זה גם בחללים מסוימים, ואני נמשכת אישית לחללים שיש להם צבעוניות מסוימת, שאני יכולה גם לראות אותה בדברים שאני אוהבת לנגן. אז זה במין דיעבד כזה, שראיתי את ההקשר הזה, אבל הוא מחדד לי את ההסתכלות, כשאני באה לחלל ומחפשת את העיצוב. זה עוזר למקד את הדברים. זה פשוט כל כך מיוחד מה שאת מספרת, איך את מקשרת בין הדברים, ובאמת אני גם עוסקת באומנות ועיצוב, אומנם של עניבות ואקססוריז, אבל אף פעם לא חשבתי על עיצוב של חלל בכזאת צורה, מאוד מרגש. אני יכולה לומר גם שאני בקורס של דוקטור תמרה טילמן, גם נפלו אצלי הרבה אסימונים והצלחתי להבין איך דברים שקרו לי בחיים ומשפיעים עליי עכשיו, ואיך הכל מתחבר לי ביחד. תודה. רציתי מדהים. לשאול אותך, מה למדת בעצם, ואיך הגעת לעיסוק שלך, שהוא קודם עסק בו בישראל, ואחר כך בבוסטון, היית בעצם עוזרת מחקר בחברת ביוטק, שעסקה בפיתוח תרופות. כן, אז בעצם המסלול שלי התחיל בזה שלמדתי ביולוגיה, תואר ראשון ושני, ובמקביל גם מוזיקה, באקדמיה למוזיקה, שזה גם היה איזה מין מקריות כזאת שלמדתי אצל איזשהו מורה בשנה הראשונה, ואז הוא בעצם פתח בפניי את הרעיון של לעשות. אז ובעצם מתחילת הקריירה שלי היה לי ברור שאני תמיד אדלג בין כל מיני תחומים, וזה מאוד מתאים לי, אין לי בעיה לדלג ממוזיקה, ביולוגיה, לעיצוב, לעוד תחומים אחרים, אבל בחיים שלנו לשלב את כל הדברים האלה זה לא פשוט. אז כן, אז למדתי, עסקתי, ניסיתי מאוד להתמקד במשהו אחד, אבל תמיד מצאתי את עצמי נמשכת לעשות עוד דברים, ובעצם המודעות הזאת היא שתמיד, תמיד, גם כשעסקתי במחקר בתור עבודה, תמיד מצאתי את עצמי עושה דברים אחרים. תפרתי, עשיתי בתיק, יצרתי, ציירתי על דברים, כל הזמן מצאתי את עצמי, כמו שיש איזה מים שמחפשים איזשהו מקום לזרום אליהם, ככה מצאתי את עצמי כל הזמן מחפשת לבטא את זה. כן, ובעצם כשהגענו לפה, אז, אבל לא הבנתי בדיוק איך אני יכולה לחבר את הכל. כן, אז כשהגענו לפה, עבדתי תקופה מסוימת בביוטק, ואז עשיתי שינוי רדיקלי. כן. אז כן. אז בואי נמשיך בעצם עם הרילוקיישן, הוא היה אמור להיות ל3 שנים, לתת התמחות של בעלך, ואז בעלך אומר לך, בואי, יש לי פה הזדמנות, בואי נשאר פה לתקופה נוספת. מה את חושבת לעצמך? אז קודם כל, לא כל כך, הייתה לי התנגדות בהתחלה, כי אני מאוד מחוברת לישראל, מאוד אוהבת את התרבות, אבל אמרתי לעצמי, ורד, יש לך פה הזדמנות. בוסטון היא מקום עם מעל 50 מוסדות חינוך, ואמרתי, אולי אני יכולה לעשות את השינוי הזה שאני רוצה לעשות בחיים שלי פה. עדיין לא ידעתי איך, כי כל דבר שחשבתי עליו לא שילב מספיק תחומים שאני אוהבת, שזה גם כל התחומים שמעניינים אותי, והיו הרבה כאלה. ובעצם היה לי ברור שאני גם, המצב הכלכלי שלנו לא היה כל כך מזהיר, והיה לי ברור שאני רוצה לתרום לכלכלה המשפחתית, אבל גם היה לי ברור שאני רוצה גם וגם, אני גם רוצה לתמוך במשפחה, גם רוצה לתמוך בבעל שלי, אבל גם רוצה ליצור משהו שהוא רק שלי, שהוא
משלב שהוא מבטא את הכישרונות שלי, ולא ידעתי בדיוק איך. ואז בעצם מגיעה הזדמנות שלא חשבת עליה. ואז זה היה שילוב של כל מיני דברים. אוקיי, אז כשאנחנו עברנו לפה, עכשיו זה לא היה רילוקיישן כמו היום, שאם יש כאלה שמגיעים ויש חברה שמשלמת להם. אנחנו הגענו פחות או יותר עם כל מה שהיה לנו, במשכורת של פלו, זה משכורת של פוסט-דוק, שמשכורת מאוד נמוכה, עם 2 ילדים, ועוד אחר כך אחת נוספה עוד 2. שכרנו דירה מדכדכת ברמות, חשוכה, שטיחים מקיר לקיר, בקושי לא היה אפסון, באמת, זה היה באמת מדכא. ואז פה נכנס סיפור של אימא שלי, ואיך שאני מחוברת לכישרונות שלה. אימא שלי היא בן אדם מאוד מאוד מיוחד, יש לה יכולת תושייה, יש מאין, היא עושה יש מאין, היא מצליחה למצוא פתרונות ולעשות הכל בעצמה, היא תפרה את כל הבגדים שלי ושל האחיות שלי, כל הילדות שלי. שוב פעם, משכורת של אבא שלי, של משכורת של אדם, לא הרגשתי ענייה, לא הרגשנו עניים, אבל בדיעבד אני יודעת שהיא באמת עשתה, גם יצרה בית נעים, גם הכל זה, והתחברתי למה שנקרא לאמא הפנימית שלי, לצד הזה שבי, ופשוט עשיתי כל מיני דברים בתוך הבית הזה, כולל לאפסן בגדים בפנטרי של המטבח. או בניתי שולחן, זה היה הדבר הראשון שבניתי, ואף פעם לא עשיתי שום נגרות, אבל פשוט מצאתי פתרונות בתקציב שהיה לי, ולאט לאט הבית הרגיש הרבה יותר נעים. כן. ואיזה תגובות בעצם את מקבלת מהסביבה לדירה שהייתה בעצם אז חשובה? התגובות שאני... כן. כן, אז התגובות שאני מקבלת זה אנשים ככה, את יודעת, נעים להם להיות, וגם היה עוד איזשהו מרכיב שככה שכחתי ואני מבינה, אני מתחילה להבין שיש פה איזשהו משהו שאני יודעת לעשות חלקית, זאת אומרת, עדיין היה לי ברור שאני צריכה ללמוד את זה, ולהגיד לך את האמת, הייתי בעצמי בשלב הזה, אבל ראיתי את התגובות של האנשים, וכל פעם שהייתי נוסעת לאחותי בניו יורק, הייתי מסדרת לה מחדש את הבית, ופתאום זה היה מרגיש יותר טוב. אז היה לי את החוש הזה באופן טבעי, והבנתי יש פה הזדמנות לחבר הרבה מהדברים שאני אוהבת. האסתטיקה, מציאת פתרונות באופן יצירתי וגם יכול להיות בתקציב נמוך, גם לעבוד עם אנשים, ופשוט חיכיתי להזדמנות שאני יכולה לעשות את זה. ואז בעצם, ורד, איך הופכים למעצבת? מה לומדים? וואו, זה תהליך מאוד ארוך, זאת אומרת, זה לא משהו שעובר ביום אחד, ואני כמו בן אדם ככה שכמוני, שאני רוצה תמיד לעשות הכל נורא ברצינות, אז הלכתי ולמדתי בבתי ספר פה, ובית ספר אחד, ואחר כך עוד אספתי קורסים בבית ספר אחר. אחר כך היה גם כן בעניין הסרנדיפיטי של תמרה, אני רוצה להזכיר משהו מאוד מעניין. כשסיימתי את הלימודים שלי, התוכנית שלי הייתה בעצם לעבוד אצל מישהו אחר, ולרכוש קצת ניסיון, ואז אולי, אם אני נורא אעז לפתוח שלי. אבל כשסיימתי את הלימודים, הייתה פה מפולת כלכלית של 2008, שאף אחד לא לקח, שכל התחום של הייצור, של קונסטרקשן, כל זה פשוט קרס ביום אחד כמעט. עמדתי בפני החלטה, או שאני חוזרת לעשות מה שעשיתי בתור ביולוגית במחקר, או שאני פותחת עסק משלי. והדבר הזה פשוט אמרתי לעצמי, אני לא מוכנה לחיות בתחושה של חרטה, אני רוצה לנסות, ואני מוכנה גם להיכשל אם זה לא ילך, אבל
הייתה לי תחושה של אמונה שזה יצליח, וכן, ופתחתי עסק בעצם די מהר בעצמי, וזה, אני חושבת שזה תהליך ההתפתחות האישית הכי עוצמתי שיכול להיות, כי צריך ללמוד המון המון דברים, צריך להיות אשת עסקים, לעשות מרקטינג, להיות מסוגלת לעבוד לדעת המספרים של, כל הדברים האלה, יש המון המון מרכיבים, וגם כל הזמן ללמוד מחדש, לנסות דברים. ופה בא קצת הצד המדעי של בעצם ניסיונות. אתה מנסה מרקטינג מסוג אחד, לא הולך, אתה עושה מרקטינג מסוג אחר, ודווקא זה נחמד, וזה... אז כן, אז זה תהליך ארוך, וצריך גם להתכוונן לכיוון של מה, איזה עיצוב אני, זאת אומרת, הקול שלי, הייתי צריכה לבנות איזשהו, לזהות את הקול האישי שלי, ומה אני מביאה, ולאט לאט זיהיתי שאני אוהבת חללים שיש להם, שהם פתוחים ומוארים. אני תמיד איכשהו מוצאת עצמי פותחת, מגדילה חלונות. אני חושבת שאני קצת מביאה משהו מהפתוח והפשוט שיש בישראל. אני אוהבת להרגיש שיש תחושה שהמקום מזמין, משחקיות של צבע, ואם מדברים כבר על מוזיקה, אז איזשהו קו שהוא זורם כזה, ולפעמים גם להרגיש את המקצביות של דברים, כן? למשל, סתם, את מסתכלת על מסדרון ויש את אותה מנורה שהולכת אחת אחרי השנייה, זה קצת כמו במוזיקה שיש איזשהו טה-טה-טה-טה כזה. אז יש פה איזה מין משהו שמתחבר לי. כן, זה בעצם את מביאה את כן. הקול שלך, בעצם את מביאה אפילו שאת מתארת את זה מושגים מהמוזיקה, בשביל לתאר את התהליך של העיצוב. ואני יכולה לומר שאני הסתכלתי על עבודות שלך, הכל נראה מלא אור, מאוד שלב ושקט, ונראה נורא נעים ומזמין, הרמוני. אהבתי מאוד. תודה. תודה, תודה. אם אני מסתכלת על התהליך, קרו בעצם שני דברים, זאת אומרת שהשפיעו. הייתם ברילוקיישן, ובעצם הדירה החשוכה הזאת והמוזנחת שחיית בה, הם בעצם תרמו למה שאת היום, לאיפה שאת היום. את יכולה לדבר? כן, אני חושבת שהיום אני מסתכלת, הדירה החשוכה והמדכדכת הזאת היא בעצם דחפה אותי להיות יצירתית יותר. כי ככל שהפרויקט יותר מאתגר, ככה אתה צריך לבוא עם יותר רעיונות. והיום אני גם מזהה אצלי, מתוך הניסיון שלי, שהיו לי נקודות בחיים שבהם עמדתי מול לקוח או לקוחה ששאלה אותי, ורד, מה עושים? ואני אומרת לעצמי, אוקיי, ובהתחלה נורא נלחצתי, כן יבוא הרעיון, לא יבוא רעיון, ועם הזמן אני לומדת להבין שאני יכולה לסמוך על עצמי, שרעיונות תמיד תמיד יורדים עליי כמו גשם. זאת אומרת, ברגע שאני יכולה להתחבר לצד היצירתי שלי, וגם להסתכל על הלקוח ועל הבית, הדברים האלה פשוט מגיעים אליי, אני מרגישה ממש שיש לי מזל מהבחינה הזאת, שהחלק הזה היצירתי אני חושבת שהאנשים מסביבי ראו את זה לפניי, הרבה לפניי. היו הרבה אנשים שעודדו אותי לעשות את השינוי הזה, לפני שאני בכלל האמנתי בעצמי שאני יכולה לעשות אותו.
אני רוצה להגיד משהו, אני לא יודעת אם זה קשור לשאלה שלך, אבל אני חושבת שזה חשוב. הנושא הזה של אומץ ולעשות את השינוי, בקטע של הרילוקיישן, אני חושבת שכשאתה רחוק יותר מהמשפחה והחברים וכל האנשים שיגידו לך, חבל, אולי תמשיכי לדוקטורט, למה בזבזת לרעש. את כל מה שעשית, חבל לא חבל, לא חבל. וכשאתה נמצא רחוק מזה, מצד שני יש את המרחק של המשפחה ואין את התמיכה, מצד שני יש איזשהו חופש מסוים לעשות משהו שהוא יותר מחובר למה שאתה רוצה ומי שאתה. אני גם מרגישה בדיוק את אותו הדבר, שהמרחק נותן לי איזשהו מרחב למחשבה וגם להתחבר לעצמי. זה לקח לי זמן וגם אני התחלתי עם העניבות, רק אחרי שבעצם עברנו לבוסטון, רק אז אני באמת, התהליך נתן לי איזה מין שקט עצמי ויכולת להתחבר לעצמי ולתשוקה שלי. זה בעצם חלק מהמודעות גם שאנחנו מדברים עליה בקורס עם דוקטור תמרה טילמן. לפני לגמרי, שנסיים, לגמרי. לפני שנסיים, כן, כן. מה פרופיל הלקוחות שלך? אז הלקוחות שלי הם אנשים, יש לי גם לקוחות ישראלים וגם אמריקאים. מבחינת הישראלים, מכירים אותי פה בקהילה, ואני אוכל לציין ככה, לנצל את ההזדמנות שהקהילה בבוסטון, קהילה מאוד מפרגנת, מאוד מחבקת, מאוד דוחפת, וזה נפלא. אני מקווה, אני חושבת שגם את, אני לא יודעת אם את מרגישה את זה, אבל אני רואה ככה בפייסבוק מאוד שאנשים מרגישה, כן. וזה מאוד מאוד עוזר. עכשיו, ישראלים פונים אליי גם כי שומעים עליי אחד מהשני, וגם כי אני מבינה אותם ברמה המאוד מאוד אישית, ברמה של התרבות. אני מבינה מאיפה הם באים. התקשורת היא מאוד מאוד קלה, ואז יש לי את הלקוחות הישראלים. יש לקוחות שמגיעים ברילוקיישן למשל, ורוצים עזרה מרחוק, שאני אתחיל אותה כבר מרחוק, ואני עושה את זה. יש לקוחות שחיים פה, והפרופיל וגם אני עובד גם עם אמריקאים, ויש לי כן, גם את ה-high-end ואת ה-low-end, זאת אומרת, יש אנשים שבאים אליי, אומרים, ורד, אנחנו נורא רוצים, אין לנו מושג מה אנחנו עושים. אנחנו כן, הולכים לעשות פה איזשהו פרויקט, הולכים להוציא המון המון כסף, ולא רוצים לעשות טעויות. כן. איך את יכולה לעזור לנו? ופה אם זה פרויקט שהוא יותר high-end, אז אני מובילה אותם בכל התהליך של השיפוץ, ולעשות את ההחלטות הנכונות, כי יש פה החלטות שאחר כך אתה חי איתן להרבה הרבה הרבה שנים. ואם אתה עושה נכון, טעות, זה כואב מאוד. כואב נכון. מאוד, כי אתה צריך כל בוקר לקום, להיכנס למטבח ולראות את מה שבחרת שלא יפה ולא מסתדר ביחד. אז אני אני כן, לרגע עוצרת אותך ורד, בגלל כן, שאני רוצה לשים פה דגש על משהו ששוחחנו עליו טיפה לפני הפודקאסט. זה בעצם המרכיב של התקשורת בכל התהליך של העיצוב. ואני יכולה לומר גם על עצמי, ברגע למשל שלקוחה מגיעה אליי, היו לי כאלה שהם הביאו עניבה שהיא הייתה נורא חשובה להם. בעצם התהליך של התקשורת ושאתה מבין מול מי אתה עומד ומה הצרכים שלו, מאוד, מאוד נקרא לזה מעצבים את התוצר הסופי. ואני מניחה שזה קורה גם אצלך בתהליך עם הלקוחות שלך. לגמרי, לגמרי. אני מאוד, בפרופיל שלה, כלומר, אני קודם כל חייבת להרגיש שאני מתחברת ללקוחות שלי ברמה האישית. זאת אומרת, אני באה לבית, אני מסתכלת עליהם, אני מנסה להבין מי הם, מה חשוב להם, מה הם רוצים, איפה הם רוצים להגיע. ולפעמים אני קצת אפילו דוחפת אותם טיפה למקומות שהיה להם קצת פחות נוח, אבל הם רוצים להגיע לשם. ואני מנסה להוציא מהם את מה שחשוב להם. אם נגיד לקוח מביא לי משהו שהוא נורא אוהב, שהוא איזה תמונה, או איזה בד,
או משהו, או זיכרונות, או דברים שיש להם משמעות בשבילם, אני לוקחת את זה לתוך מאוד מאוד רוצה לאסוף מהם מה שאני יכולה בשביל, כי אני באמת מאמינה בליבי שהבית הזה הוא הבית שלהם, והוא כן, צריך להיות איזושהי מראה למי שהם עכשיו ולמי שאיפה שהם רוצים להיות בעתיד. וצריך להרגיש את זה, מרגיש אותו, מעבר לכל השאלות והתחקורים וכל זה. אז כן, אני מתחברת, וגם אני מסתכלת על הבית עצמו, כי את יודעת, לפעמים יש אנשים שרוצים, מסתכלים, רואים תמונה בפינטרסט, והם רוצים שככה הבית שלהם יראה, אבל זה כמו שאנחנו, את יודעת, יש לנו את הגוף שלנו, ומשהו, מה שיתאים לי, לא יתאים לך. כן, אז ככה זה בית, אנחנו מלבישים את הבית לפי העצמות של הבית. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב להסתכל גם על הבית עצמו ואיך אפשר למקסם אותו. נכון. אה, וככה תוך כדי שיחה שאנחנו מדברות, עכשיו עולה לי בראש, זה ממש כמו, אה, בוא נגיד, החללים שאת מעצבת זה ממש כמו שיר, כמו מנגינה, והיא מיוחדת ככה כן, לכל חלל ולכל בית, וזה נשאר איתו. זה מה שמרגיש לי, כן. כן, אני יכולה להגיד לך שלמשל מבחינת, במוזיקה, אחד המלחינים שאני מאוד מאוד אוהבת לנגן זה שופן, מוזיקה רומנטית, ואני חושבת שיש איזשהו צד רומנטי קצת בעיצוב שלי, אני העמקות כזאת מאוד, שאני מכניסה, יש קו מאוד זורם כזה, אוקיי? מאוד, כן. אמ, מלחינים שאני גם אוהבת זה מלחינים הצרפתים האימפרסיוניסטים כמו דיביסי ורבל, שמשתמשים בצבעים, הצבעוניות שלהם היא צבעוניות כלילה כזאת, היא לא כבדה. אז גם אני חושבת שאולי רואים את זה קצת בעיצובים שלי. ועם זאת, אני גם עובדת מול לקוח שמביא את הדברים שלו, ואולי הוא אוהב מוזיקה קצת אחרת, ואחד הדברים שאני ככה רוצה לראות, האם שיראו לי את מה שהם אוהבים מבחינה המוזיקלית, אולי אני יכולה לתרגם את זה לחללים, זה ניסיון שאני ככה חושבת עליו, אה, כי אני חושבת שאנשים יודעים יותר למה הם מתחברים ברמה המוזיקלית, וקצת פחות יכולים להגדיר את האסתטיקה שלהם. נכון. כי משהו במוזיקה הוא מאוד אינטואיטיבי, מאוד כזה שמה, אולי, כן. אולי תחשבי בעתיד אם בעצם תשאלי את הלקוחות שלך איזה מוזיקה הם אוהבים, וככה לפי זה תוכלי לחוש אותם. כן, חשבתי על זה, אבל יותר בצורה ממוקדת כמו, אה, בואי תביא לי יצירה מוזיקלית שמבטאת את איך את רוצה להרגיש בחדר הזה. כי בדיוק, בדיוק. כי המטבח זה לא כמו החדר שינה, הבית זה כאילו, זה קצת כמו סימפוניה. אה, נכון, הפרלוד זה הכניסה, התמות, כן, שעוברות, תמה ראשונה, תמה שנייה, שעוברות מחדר, זה מה שנקרא flow, כן? יש תמה ראשונה, תמה שנייה, אז יש flow. השירותים הקטנים, כן, שאני תמיד אוהבת לעשות אותם יותר כאלה ספייסי, זה יכול להיות הפרק האחרון המאוד מהיר ועליז. שוב פעם, זה קצת, אבל פשוט כמו בכל מקסים. סימפוניה, יש לך איזה משהו שמחבר את הכל. אז כן, זה אז פשוט, זה פשוט מקסים, ורד, ואני פשוט כל כך נהנית לראות את הייחודיות שאת מביאה לעיצוב, תודה, תודה, קרן. לחשיבה, לחללים שאת מעצבת או בונה, והיה לי העונג לארח אותך. ותודה רבה תודה. שוב לפלטפורמה הזאת של יעל מילו ודוקטור תמרה טילמן, ואנחנו נתראה בשרשרת הבאה של 555. ו- תודה. ותודה, תודה לך, קרן, ותודה לתמרה גם על ההזמנה וגם על הסימונים שעזרה לי, שנפלו בקורס שלה, וליעל. תודה לכולכם, ממש נהניתי. תודה רבה.